הזוהר הקדוש, דף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים א' עין א' ב'. אנחנו נמצאים באות סמכוו, מאמר חדש. מאמר יקבו המים. המאמר הזה, יקבו המים, בא לתת לנו את העניין של האחדות, כאשר המים צריכים להיקבות למקום אחד. כיצד זה יקרה, היום אנחנו לא ממש נלמד, אלא עניינים של אולי יותר קבלה, כך מסביר את זה בעל הסולם באותיות האלו, וננסה לפשט את הדברים כמה שיותר, כדי שנבין אותם יחד. בשיעורים הבאים נראה גם בזוהר קצת יותר השקפה בעניין. אז אנחנו נקרא עוד סמכוו למעלה. עוד סמכוו בזוהר. ויאמר אלוקים, סליחה, יקבו המים וגומר באורך קו למה ובאורך מישר. דעה, מירז הדעה היא נקודה קדמה נפק כולה בסתימו. עד אמתי. והתקניש להיכל העילאה, ומתאמן נפיק בקו מישר לשאר דרגים. עד דמתי, מתי, להו אתר חד, דקניש, כולה בכלל דחר ונוקבה. ומניהו חי אלמין. עוד סמרווה וסולם. ויאמר אלוקים יקבו וגומר, למה ובאורך ישר. יקבו פירושו שהמוחין הנקראים מים, שמים הם המוחין שנותנים הערה של חיות לבק. למדנו אור נותן לגר, האור בבחינת הגוף נקרא, האור זה שנותן חיות בבחינת הגוף נקרא מים. לכן אומר המוחין נקראים מים. הרי מוחין זה בדרך כלל בגר. אם כך, המים זה סוג של השאלת חיות, שהיא רק חיות של הקיום ולא חיות של השכלול. אז אומר שהמוחין הנקראים מים יתפשטו בדרך קו מדויק, באופן שיהיו במישר. דהיינו שיהיו בבחינת קו אמצעי, וזה נקרא שיהיו במישר, ולא נוטים לצד זה או לצד אחר. ולא ינטו לא לצד ימין ולא לצד שמאל. ומי הוא שלא נוטה לצד ימין וצד שמאל? דהיינו, קו אמצעי. רוצה לומר שהמים צריכים להינתן בדרך של קו אמצעי. כמו שמבואו הולך, שהרמיסות נקודה הראשונה, שירחנפין יוצא בהיעלם. ירחנפין בהיותו בריח התיכון של עולם הצילות, הוא מהווה את השורש למוחין, ואת הצורה שבה צריכים להינתן למוחין לתחתונים. כלומר, שהכתוב מדבר על סדר יציאת המוחין, שמתחילה נעלם האור בעריך אנפין, כי מעלה המלכות שלו, תחת החוכמה שלו, הוא מוציא הבינה לחוץ ממדרגת הראש. איזה אור נעלם בעריך אנפין? אור החוכמה. הוא עושה זיווג על צמצום ב' וסותם את החוכמה בקרום עד האווירה, ולא נותן לחוכמה להתפשט ממעלה למטה. מדוע עושה זה? כי אי אפשר שתתפשט החוכמה ממקור החוכמה, אלא היא צריכה להתפשט מבינה. לכן צריך תיקון מיוחד, כדי שהבינה תוכל לעלות למעלה ותיתן את ה... ותשפיע את אור החוכמה וסוד למדבט נתיבות החוכמה. והתיקון הוא שעריך אנפין מצד עצמו לא ייתן את החוכמה, אלא החוכמה תהיה סתומה בו, כי חוכמה של בחינת גר, ורק חוכמה של בחינת וק, שניתן את הדרך נתיבות החוכמה, דרך הבינה, היא זו שתינתן לתחתונים. אז זה תיקון מיוחד שלמדנו אותו כבר מספר פעמים, ונלמד אותו עוד הרבה פעמים בזוהר הקדוש. אז אומר, שהיות וברך אנפין היה בהלם. למה? כי מעלה המלכות שלו תחת החוכמה שלו. הוא מוציא הבינה לחוץ ממדרגת הראש. איזה מלכות? מעלה את המלכות המסיימת.
בסוד צמצום ב'. כמובן הוא מסיימת באופן יחסי. בראש המסיימת היא הפה, הוא מעלה את הפה שיהיה בנקווה עיניים, בזיווג, ואת הטבור לחזה, ואת סיום רגלין למקום טבור. יוצא עם כך, שהמציאות של ערכת מין קובע, או השורש, בבחינת ערכת מין קובע מציאות, שמנו ומטה לא תוכל לנתן החוכמה. לכן הוא מוציא הבינה לחוץ במדרגת הראש, כדי שהיא לא תהיה שייכת למדרגת החוכמה בכלל, אלא מוציא אותה, ואת מה ששייך לגר דבינה, חייבים לפעול בחסדים מחוסים, ולא לקבל את החוכמה. כי אם גר דבינה יקבלו את החוכמה, הם יצטרכו לקבל גר דחוכמה, ואז הבינה תשפיע חוכמה מסוד הגר. אבל אי אפשר להשפיע חוכמה מסוד הגר, אלא רק מסוד הבק. ולכן גר דבינה מקבלים תיקון של חפץ חסד, ואפילו אם מגיעה חוכמה, הם לא רוצים חוכמה. זה נקרא איזקה דחיה, טבעת, זקה, שסוגרת את גר דבינה, לא לקבל חוכמה בכל מקום שהוא. לכן יוציא את הבינה לחוץ במדרגת הראש, שהוא סוד נקודת החולם. עד, תמטי, עד שהאור מגיע ונאסף להיכל העליון. אז מה זה דמטי? מסביר. דמטי פירושו בחוכמה. דהיינו מכוח נקודת השורוק. אז האור מתפשט בחוכמה בשביל השלמת כלים. ויתקניש, פירושו שהחוכמה נאספת ומתלבשת תוך החסדים. כאשר החוכמה באה רק בבחינת השורוק, אז היא באה להשלמת כלים, ועדיין הפרצוף אינו יכול לקבלה, אלא היא רק דואגת לבית קווים, הכוונה היא להשתוקקות. אבל כאשר המסר בא בבחינת החיריק, אז זה זיווג על קו אמצעי, ואז היא יכולה להתלבש החוכמה בחסדים ולנתן לתחתונים. מפרש בעל הסולם. לפרצוף איסות, שהוא היכל הבית המסבב לריחנפין, לשם מושפע אותו אור. ומשם, מיסוד, יוצא השפע בקו מישור, שהסביר למעלה מה זה מישור. דהיינו, שכלול מימין ושמאל, ואינו נוטה ביותר, לא לימין ולא לשמאל, זה שהולך באמצע. ואת זה משפיע לשאר המדרגות. דהיינו למדרגת זירנפין. עד שמגיע למקום אחד. מי זה המקום אחד? הוא רואה מאסף הכל מסוד זכר ונקבה. הוא שואל מי הוא זה? הוא אומר שהוא חי העולמים. דהיינו יסוד, דזיר אנפין, שהוא זכר. המתייחד עם המלכות, שהיא מבחינת נקבה, ונמצא כלול מזכר ונקבה. יוצא שבייחודו, מתכלל מזכר ונקבה, והיסוד הזה, הוא זה שצריך לקנוס את הכל למקום אחד. מי זה היסוד? זה מבחינת הצדיק. שהצדיק כונס את כל האורות העליונים למקום אחד, ואותו הוא נותן למלכות. הצדיק, זה מבחינת האמונה השלמה, מבחינת היסוד, שממנו צריך להינתן האור ללב. אם אין את הצדיקות הזאת, שהיא הקיום, שהיא כונסת את כולם, אז לא יוכל להיקבל לאור את החוכמה לתחתונים. זה כנסת כזאת, כנסייה של שם שמיים. ובירו דברים. גזעני מבה ראשית לסוד חגת נעים. דיינו, יום א' חסד, יום ב' גבורה, יום ג' תפארת וכן הלאה. וכל אחד מהם, מפת חוק ההתקללות, כלול מכל זין הימים. דהיינו יום א' בנוי מ-א' ב' ג' ד' ה' ו' ושבת. למה בשבת של יום א', נגיד כל שעה שביעית, למה לא שובתים ממלאכה? מה התשובה? כל פרט כפוף לכלל בו נמצא. יום א' הוא בחינת הכלל. גם יום השביעי בתוך יום בתוך יום א' יתנהג כמו הכלל, כי הפרט של היום של השעה השביעית יתנהג כמו שבת. אותו דבר למשל, היום א' שבשבת, אתה מתנהג כשבת ולא כיום חול. למה? כי יום א' ב' ג' ד' ה' ו' שבשבת,
חייבים להתנהג כמו השבת, כי הם פרטים בתוך הכלל שנקרא שבת. אז אנחנו זקוקים לידיעה הזאת, תכף נראה למה, אבל בינתיים אומר לנו, זן ימי בראשית הם חגת נהים. וכל אחד מהם כלול מכל זין הימים, באופן שיש בכל יום ויום, הזין ספירות. חגת, נהים, עברנו לעמוד עין בית. ועם כל זה יש הפרש גדול מיום ליום. למה? כי ביום א' שהוא חסד, מבחינת קו ימין, אף על פי שכלול מכל זין ספירות וכל הפרטים שבאור, מכל מקום, הן כולן בו מבחינת אור החסד. למה כולן בו מבחינת אור החסד? כי הוא הכלל, והכלל הוא חסד. וכל הבחינות האחרות שהן פרטים בתוך אותו כלל, חייבים להיות כפופים לאותו כלל. ומבחינה זו, הם כל ביאורי הזוהר שביום א'. מאיזו בחינה? מבחינת החסד. מבחינת אור החסד. דיינו שכולם יהיו מוסברים דרך מבחינת החסד. וכן ביום בית, שהוא גבורה, הוא מבחינת קו שמאל, אף על פי שכלול מכל זין ספירות חגת נעים, וכל הפרטים שבהם אמנם, הם כולם בו מבחינת גבורה, מבחינת מחלוקת, השמאל על הימין, זה יום בית, מחלוקת, רקיע. כמו שדבר לילה בסוד, היי פעמים רקיע, שנאמר ביום הבית, ומבחינה זו, הם כל ביאורי הזוהר שביום בית. מאיזה בחינה? של הרקיע. וכן כאן ביום הגימל, שהוא תפארת בקו אמצעי, המכריע מייחד בית הקווים, ימין ושמאל, זה בזה. אף על מי שנמצאים בו כל זה נצטרות חגת נעים, וכל הפרטים שבהם, אבל הן בו רק בהכרח, הייחוד וימין, לבחר כל ביום הזוהר שבכאן, הם רק בסוד, הייחוד בלבד. דהיינו ביום השלישי, הכל התפוש לבחינת הייחוד, גם הרגזנות שלנו תהיה על הבחינה הזו, תהיה על הבחינה הזאת של עוד פעם על הבחינה של קו אמצעי, של סוד האיחוד. כי ביום הגימל זה בחינת תפארת, זה קו אמצעי. אז כל הבחינות שיש ביום א' יהיו על בחינת האיחוד. ביום גימל יהיו על בחינת האיחוד. וזה אומר, היקבו המים. דיין שבראשו כנל שייחד בית הקווים ולא לא ייתן, לא לימין ולא לשמאל, וכן. ומשם, מייסוד, יוצא בייחודו אל שאר המדרגות. דיינו, לייחד בין ימין ושמאל, דורש לחשוף את זירן פין. עד שמגיע למקום ההוא שאוסף הכל, בכלל זכר ונקבה. מי זה המקום הזה למדנו? יסוד, שהוא מבחינת צדיק. עד שמגיע למקום הוא שאוסף הכל, אוסף מלשון השם אסף או יוסף, פירוש, כי שלמות הייחוד ימין ושמאל אינו נשלם זולת אחר שנתפרדו בבית פרצופים. שהאחד כולו ימין. תראו איזה יופי. אומר שלמות הייחוד, שלמות הייחוד דימין ושמאל אינו נשלם זולת אחר שנתפרדו בבית פרצופים. אחד כולו ימין והבית כולו שמאל. שם זכר ונקבה. אומר, אתה יודע מתי זה זכר ונקבה? הם שלמים. רק כאשר, לא מתי הם שלמים. מתי הייחוד? יש שלמות בייחוד, שלמות בקשר? כאשר שניהם גדולים ושלמים, שנתפרדו בבית פרצופים. אם לא יהיה מצב שאחד כולו ימין ואחד כולו שמאל, לא יהיה קשר ממש טוב. האם הקשר בא על השלמה? תשובה לא. הקשר בא על ייחוד, על בניית מקום משותף. ולכן אומר, שיות ויום הגימל, מבחינת המקום המשותף הזה, אז ביום הגימל, שהוא תפארת בקרב אמצעי, המכריע ביניהם, אז כל הבחינות האחרות
שיצאו, אגב, יום השלישי, הם יהיו בקו אמצעי. אז מה זה בעיקבו? וזה המאור שפירושו, עיקבו המים וגומר, באורך קו למה ובאורך ישר, שפירושו, כנל שייחד בית הקווים ולא יתה, לא לימין ולא לשמאל, שזה נקרא קו אמצעי. שואלים אותו, אתה רוצה שמאל? ואתה לא, אם תיתן לי גם ימין, אני רוצה את השמאל. לא תיתן לי חסדים, בשביל אני אשיקח את השמאל. אומר, טוב, אני אתן לך הרבה חסדים. אומר, אם אתה נותן לי רצון והשתוקות לפעול אותם, טוב, אם לא בשביל מה אני אעשה עם החסדים. אני רוצה שיהיה מאוזן. כי אם למשל לא יהיה מאוזן ויהיה יותר חסדים וחוכמה, מה יקרה? ירצה להיות משפיע גם למי שאינו ראוי. ואם יוצא חוכמה יותר מחסדים, יכול לקבל אחלה עצמו. וזה ודאי לא ראוי. ומשם, מייסות, יוצא בייחודו אל שאר המדרגות. אני עושה שם זיווג דקה ואמצעי, ברור בגלל שזירן פין עלה אליו, אבל זה לא משנה מה גרם לזה. כרגע, ייסות, עושה זיווג דקה ואמצעי, ומוציא, או יכול להוציא, איזה שהם תולדות, או איזה שהיא הערה על התחתונים. אז מה יוצא לתחתונים? עד שמגיע למקום שאוסף הכל בכלל, בכלל זכר ונקבה. מי זה אוסף את הכל? יסוד, הצדיק, פירוש. כי שלמות הייחוד, לימין ושמאל, לא נשלם זולת אחר שנתפרדו, בבית פרצופים, שהאחד כולו ימין והבית כולו שמאל, שהם זכר ונקבה. זאת אומרת, מי שלא יודע להפריד באופן ברור בין זכר ונקבה, לא מגיעים לשלמות הייחוד. לכאורה, חושבים שאם דומים אחד לשני, אז מגיעים לשלמות הייחוד, ואין הדבר כך. אלא מדגיש לנו, שלמות הייחוד, שימין ושמאל יכול להיות להם כיף ביחד, אבל אינם נשלמים זולת אחר שנתפרדו בבית פרצופים. פלא פלואים. צריכים להיות שלמים רק אם הם פרדו. אם לא יפרדו, לא יהיו שלמים. לכן יש עניין גדול להחזיר גרושתו. אז מה גורם לשלמות האיחוד? דווקא שהתפרדו. אם כל אחד אין לו ביטוי לאישיות שלו, ואחד רוצה להשתלט על השני, אז לא יהיה באמת שלמות האיחוד. מה תמיד אומר האחד? אומר השני, לא גדל. אני בסדר, אבל השני לא בסדר. כי הרי סוד האיחוד הוא שתהיה איזושהי הפרדה. אני נפרד, הוא לא נפרד, הצד השני לא בסדר. זה אנשים קטנים ככה עושים. שהזכר הוא היסוד נמנה כולו מסוד קו ימין, והנקבה שימל עוד נמנה את כולם מסוד קו שמאל. ככה היה בהיכל הבבים. ובזווגם, ישלם הייחוד ימין ושמאל בשלמות הנרצה. כי רק בייחוד שלהם. אם אין ייחוד, אין שלמות. אדם לא יכול להיות שלם בלי ייחוד. אלא שמקודם לכן צריך להיות הייחוד, ימין ושמאל, על ידי קו האמצעי בפרצוף אחד. יפה. זה שכתוב עד דמתי שמתפשט והתקניש נאסף לאחל העילה, לאחל העליון. לאן? איפה זה לאחל העליון? דיינו ביסוד. וכן בראש תורסוף זה זירן בין עצמו. זה שכותב הוא מתאמן משם נפיק יוצא בקו משם. דיינו בזירן בין. לשם הוא מתפשט. ואחר כך יכול להיות הזיווג דימין ועצמו שבבית פרצופים נפרדים. זאת אומרת בהתחלה צריך להיות זיווג בפרצוף אחד. והוא צריך להיות בייחוד. אחר כך אפשר להפריד זה לבית פרצופים, שבבית פרצופים יתייחדו זה בזה. לכן הבבים הם בהתחלה פרצוף אחד. אחר כך, זירן בין ומלכות מתחלקים לבית פרצופים נפרד. דיינו, עד, וזה שכתב עד דמתי, והתקן יש לך לילה, עד שמתפשט ומתכנס להיכל העליון, דיינו ביסוד, וכן בראש תוסוף לזירת בין עצמו. זה שכותב ומתאמן ומשם יוצא בקו מישר. דיינו בזירן פין, ואחר כך יכול להיות הזיווג דימין ושמאל שבית פרצופים נפרדים. דיינו ליסוד המתייחד עם המלכות, שהוא סוד הייחוד שבבית פרצופים כמובן. אז לא יכול להיות ייחוד אם אין חיצוניות. ולכן באופן חיצוני כל אחד צריך להיפרד מהשני, ורק אחרי שיודע להיפרד ולהיבדל,
אפשר לבוא להמתקה שהיא האיחוד. אז קודם כל צריך הכנה לקבל את ההשקפה שצריך איחוד. אחר כך כשבה מקבלים את ההשקפה הבאים לידי ניסיון, האם אתה מוכן באמת לחיות לא את הפירות מצדך, אלא שתסכים שמלמעלה תעשה כל מה שאומרו לך תעשה. ותסכים שמלמעלה, גם אם גורמים לפירוד שנראה לך כפירוד, זה לצורך אחדות. עוד סמר זין. והמים, דנפקי מלאלה, מעט, מאות הילה, מתחת השם מים. זה עירה, קטנה, ולדה, ואמר, אחד השמיים ואחד מתחת השמיים. כדן, ותראה היבשה, דה, היתתה, דה, התגלה בכל שעה, התכסה. מגורה היא בתרה, השתמה מסוכלתנו, העוד התכסה. הסולם, עוצר ארזי. המים שאומר הכתוב, פירוש, שיוצאים מלמעלה, מאי עליונה שבשם אבויה. שהוא יסוד. קצת קשה. למה למעלה מהעילה? היסוד הוא החצי התחתון של העילה. אז למה אומר מעל העילה? משמע שם. יסוד עולה לערך אלפין. הכתוב מתחת השמיים פירושו וו קטנה שהוא יסוד לזהיר אלפין. למה פה זה? אז הוא אומר, מתחת השמיים ואף זהירה. הבית, מתחת השמיים פרושו ואף קטנה, שהוא יסוד לזירנפין. כי הזירנפין נקרא ואף גדולה, והיסוד שלו נקרא קטנה. ועל דה, על זה, ואף, ואף, אחד שמיים ואחד מתחת השמיים, ועל כן בביטוי וו נשמעות בית ווין. זאת אומרת, לא וו, אלא וו. וו, בית ווים. כך זה נשמע בלשון. שהראשונה היא שמיים. דיינו, זה אירנפין. והשנייה, זה אירנפין. והשנייה היא מתחת השמיים. דיינו, לא, עוד פעם. שהראשונה היא שמיים. דיינו, זעיר אנפין. והשנייה היא מתחת השמיים. דיינו, יסוד זעיר אנפין. קטן ותראה היבשה. די היתתה. זוהי היתתה. עד שמתגלה כל מתגלה בכל שער יתכסה. שיש פה גילוי ואלם. ואז, אחרי שהמוחים נמשכים מהעילה שהיא בינה, אל מתחת השמיים שהיא יסוד לזירנפין, נאמר ותראה היבשה שהיא היתתה. דיינו המלכות שהינו כבוד לזירנפין. כי רק זו, דיינו המלכות שהינו כבוד לזירנפין. כי רק זו, סליחה, כי רק זו היא שנתגלתה כאן בסוד יבשה. מי זה רק זו? רק מלכות. אבל כל שאר המדרגות זולתה נתכסו ונעלמו. מה זה גילוי? הערת חוכמה. כיסוי פירושו העלמת הערת אור חוכמה. אז אם כן באנו ל גילוי. זאת אומרת, כאשר אנחנו אומרים שהאור מגולה, ממש משה שאור חוכמה, כי החוכמה מגלה את החסדים. כאשר אנחנו אומרים שזה מכוסה, אז יש חסדים ואין חוכמה. אז גילוי פירושו הערת חוכמה, כי זה מגולה, וכיסוי פירושו העלמת אור חוכמה. וזה שכותב שרק המלכות נתגלה בהערת חוכמה, אבל שאר המדרגות שלמעלה ממנה נתכסו, ואין בהן הערת חוכמה.
ומתוך מדרגה זו האחרונה דהיינו תפארת. מה כתוב? היית אתה. מתוך מדרגה זו האחרונה דהיינו היית אתה. מלכות נשמע ונתגלה אור. שהוא שנתכסה, פירוש, אף אחד שאומר בהפירוש, של בתירה יבשה, דה התגלה וכל שער התכסה, זה מגולה וכל השער מכוסה. חוזר ומפרש, אין הפירוש שכל המדרגות שקדמו ליבשה, נשארו מכוסים ונעלמים, שחוזרים אחר כך להתגלות על ידי היבשה, שהיא המלכות, כמו שמבאר להלן, בהמשך. כן, מה אמרנו פה? מה למדנו? למדנו מעין מבנה, שאומר שכאשר רוצים להשפיע על התחתונים צריכים לעלות למעלה לקבל את ההערה, וקבלה למעלה את ההערה היא רק בקו אמצעי, ולמלא קו אמצעי אפשר לקבל את ההערה, לכן עולים למעלה לקבל את ההערה, וזה נקרא מציאות של קו ישר, אורך מישר, אורך ישר. כדי לעשות זה צריך לא לנטות לצד ימין ולצד שמאל, ללכת באמצע. היכולת ללכת באמצע היא שמורה למעטים, אבל זאת הדרך שבה מבקש להראות לנו את הקשר והאיחוד. עוד אומר, כתוב יקבע המים וגומר באורך קו למה ובאורך בשער. וזה צריך לומר שזה כמו אור ישר בלי חסדים. ושלמות האיחוד היא שדווקא הימין והשמאל התאחדו כדי שלא תהיה מחלוקת. שלמות האיחוד לא יכולה להיות אם כל אחד מהם לא נפרט להיות גדול בפני עצמו. כל מה רוצים שהאישה תהיה רק תמונה בתוך הבעל, או הפוך. אז לא תהיה העצמה של הביחד. יהיה רק מיוס. מתי אפשר לא להיות ביחד כשאני אעשה מה שבא לי? זה יכול להיות סתם דברים פשוטים. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. מהו יום התשיעי ללידת האדם שלאחר ברית המילה? בהמשך תראו למה זה כל כך חשוב. הלאה. מהו המקום שאליו מתכנסים החסדים והחוכמה יחדיו? מי הוא המתייחד עם המלכות ומדוע דווקא הוא? שאלה רביעית. מי נתגלתה בסוד יבשה? להבדיל מכל המדרגות, זולתה. עד כאן היום, תודה רבה.